י"ז בתמוז, יום תענית ציבור. י"ז בתמוז זה היום שמתחיל ימי בין המצרים שנמשכים עד יום תשעה באב. מה קרה בי"ז בתמוז? ביום הזה, בהפרש של שנים, לפעמים אפילו הרבה שנים, אבל ביום הזה בדיוק, י"ז לחודש תמוז, קרו דברים שיש להם משמעות מאוד מאוד חזקה לעם ישראל. הדבר הראשון שקרה בי"ז בתמוז זה חטא העגל. ביום הזה משה רבנו ירד משמיים, ראה את עם ישראל עושים את חטא העגל ושבר את הלוחות הראשונות. ביום י"ז בתמוז, בתקופת בית ראשון, היה את הקורבן תמיד, הקורבן שהיו מקריבים בשביל כל עם ישראל. לכן קראו לזה קורבן תמיד, קורבן קבוע. אחד בבוקר, אחד אחר הצהריים. זה היה הקורבן הראשון והקורבן האחרון. ביום הזה, י"ז בתמוז, בתקופת בית ראשון, בוטל קורבן התמיד. היה מצור על כל אזור בית המקדש, הכהנים הסתגרו בפנים, זה היה בזיין בתמוז. למספר ימים עוד היה להם כבשים שהם הכינו מראש. בימים שלאחר מכן הם היו משלשלים מעל החומות כסף וכך היו מעבירים להם כבשים, אבל זה הופסק בי"ז בתמוז. יש לזה משמעות גדולה, קורבן תמיד, קורבן קבוע שקשור לכל עם ישראל, התבטל ביום הזה. מנשה העמיד צלם בהיכל בתקופת בית ראשון גם ביום י"ז בתמוז. הדבר הנוסף שקרה בי"ז בתמוז, הופקעה העיר שהיה מצור על ירושלים. בימי בית שני, טיטוס וחייליו שעשו את המצור הצליחו לפרוץ את חומות העיר ירושלים, שבסופו של דבר זה הביא לחורבן בית המקדש. הפריצה הייתה בי"ז בתמוז. דבר נוסף שאירע בי"ז בתמוז, אותו אפוסטומוס הרשע היה יווני בתקופת בית שני, זה היה באזור העיר לוד, כשהיו מלחמות ומאבקים בין עם ישראל לאויבים, הוא לקח ספר תורה ושרף את זה בפרסיה, ובזה הוא ביטא את הביזיון הגדול, וגם זה אירע בי"ז בתמוז. אז כמו שאמרנו, היום הזה מין יום כזה שהרבה מאורעות קשות קרו בהפרש של שנים. ויש לזה רמז מעניין, נוח כשהיה בתיבה, לאחר 8 חודשים פעם ראשונה הוא שלח את היונה לראות האם אפשר כבר לצאת מהתיבה, והפסוק אומר בבראשית, ולא מצא היונה מנוח לכף רגלה. היום שבו נוח שלח את היונה היה בי"ז בתמוז. ולא מצא היונה מנוח לכף רגלה. עם ישראל נמשלו ליונה, כמו שאומר שלמה המלך, פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. אולי יש כאן רמז. היום הזה, י"ז בתמוז, היונה, עם ישראל, לא תמצא מנוח לכף רגלה. אבל בכל זאת אנחנו מבקשים ומאמינים ומייחלים שיום זה יהפך לנו לססון ולשמחה, אמן.